מבצע הקש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן נערך ברחבי הארץ. השנה חלה עלייה ניכרת בתרומות בשיעור של 15 עד 25% לעומת אשתקד. מטרת המבצע, להפיץ חומר הסברה על מחלת הסרטן ולתמוך בין היתר במעבדות השונות העוסקות במחקר הסרטן בארץ ובריפויו. במזרח ירושלים נולד הילד היהודי הראשון מאז מלחמת השחרור. הרך, בנם של אורלי ויצחק כהנה, הוכנס בבריתו של אברהם אבינו בטקס רב משתתפים. אוריאל, זה השם שניתן לרך הנולד. הרב הראשי, הרב ניסים, שימש כסנדק. בטקס השתתפו גם שכניו הערביים של מר כהנה. במפעל להרכבת מכוניות דודג' בנצרת עילית התפוצץ מטען חומר נפץ שהונח בתוך מסעית. כתוצאה מן ההתפוצצות נהרס אחד הקירות באולם ההרכבה ונפגעו מכשירי בדיקה עדינים וחלקי מיכון שונים. נזדקו לוחות הגג ונופצו כל הזגוגיות. במפעל זה עובדים יחד יהודים וערבים. זוהי הפעם הראשונה שחבלנים מעיזים לפגוע בנצרת עילית. בסריקה שנערכה במקום נתגלה מטען נוסף של חומר נפץ שלא התפוצץ. כוחות משמר הגבול שיצאו להתחקות אחרי עקבות המתנגשים הגיעו למסקנה כי החבלנים, חמישה במספר, באו מכיוון מערב וחזרו לאותו כיוון. הממשלה מר לוי אשכול העניק בלשכתו בירושלים את אות מלחמת ששת הימים לרמטכ"ל ולאלופי צה"ל. בכך החלו הטקסים הרשמיים של הענקת האות. האלופים יעניקו את האות לאלופי המשנה ביחידותיהם, ולאחר מכן יקבלו כל משתתפי מלחמת ששת הימים, חיילים סדירים ואנשי מילואים, את האות ביחידותיהם השונות. בכך מגיע מספר האותות הרשמיים שהוקצו מטעם צה"ל לשלושה לאחר אותות הקוממיות וסיני. צבעי אות מלחמת ששת הימים הם כחול לבן, אדום ותכלת. זוהי ירושלים השלמה, הפרוסה לפני הצופה כעל כף יד. מרחק שעת נסיעה ממנה, דרומה לחברון, נמצאים עתיקותיה של הרודיון, אחת ממצודותיו של הורדוס, מלך יהודה בחסד הרומאים. אל המצודה ניתן להאפיל על גבו של חמור, ומי שעולים אליה ניכר סגנון הבנייה שהיה רווח בימיו של הורדוס. אבנים גדולות ושלמות, בעלי שוליים טיפוסיים אשר אותרו בעמודים מפוארים. על סמך שרידי סגנון זה מייחסים להורדוס גם את הבניין של קברי האבות בחברון, המרוחקים מהרודיון מרחק של 20 דקות נסיעה. Thank you.
פאר בוכרה היפה כונס לראשונה לתצוגה בתערוכת בוכרה שנפתחה במוזיאון ישראל בירושלים. בתערוכה מאות תלבושות, יריעות, תכשיטים, תשמישי קודש וכלים המיוחדים לבני העדה שעלו לארץ לפני 80 שנה. רקמת זהב צפופה מכסה כיפות שלמות ומלבושי כבוד שנתן האמיר בבוכרה העיר ליהודים ממקורביו, ובצד תלבושות אלה גלימות מיוחדות לבר מצווה או ליום הכיפורים, סמלות וצעיפים לקלות. בין המוצגים המיוחדים, מגפיים מורכבים כציור מפיסות אור צבעוניות רבות, ועריסה לתינוק עם מתקני ניקוז מיוחדים. ארמון הוותיקן הפך אחד האולמות לחדר ניתוח בו נותח האפיפיור. אחד מהכירורגים הטובים באירופה נעזר במלאכתו על ידי האורולוג מריו ארדואיני ופרופסור פונטנה, רופאו האישי של האפיפיור. קהל רב נאסף ברחבה לפני ארמון הוותיקן והאזין בדריכות להודעות שנמסרו מדי פעם על מהלך הניתוח ומצבו של האפיפיור. הספר הצרפתי מולינרי בא לעזרתם של הגברים אשר קודקודם מקריח בעזרת פאות נוכריות בלתי נראות. תחילה יש צורך לסרטט את צורת הפאה תוך כדי התייעצות עם הנושא אותה. אין צורך באימון מיוחד כדי ללמוד איך לחבוש את הפאה. הפאה עשויה כהלכה ואין צורך לחשוש מפני הרוח. בעת הכניסה למקלחת מוטב להוריד את הפאה, למרות שאפשר לחפוף אותה כמו שיער טבעי. קבוצת הכדורסל של מכבי תל אביב הכניעה את אלופת צרפת אלזס בניולה בהפרש של 23 נקודות, 85-62, במפגש הראשון בין שתי הקבוצות שנערך במסגרת גביע אירופה לאלופות. המשחק לא עורר התלהבות בקרב 5,000 הצופים שחזו בו באצטדיון יד אליהו, אך התוצאה עצמה היא ללא ספק הישג למכבים. במחצית הראשונה הוליכו שחקני מכבי ביתרון, 51-35. במחצית השנייה צמצמו הצרפתים את הפער ל9 נקודות בלבד. אולם משחק מהיר ומוחץ של שחקני מכבי העלה את יתרונם ל-85-62 עם שריקת הסיום של השופטים מיוון ומטורקיה.